השבוע בזוג הפרט עוד שערה נולדה, הפעם במחלקת היולדות. האם זהו סופה של הקריירה הפוליטית של בצלאל סמוטריץ'? לא כיף לי לשבת לחפלה עם אויב, זה ההבדל. רוח סמוטריץ' רעה מרחפת מעל חדרי הלידה במדינת ישראל. אחרי חודשים ארוכים שבהם הצליחה גם לשמור על פופולריות בימין וגם על יחסים טובים במערכת המשפט, איילת שקד גילתה שהשמיכה קצרה מדי. גוף שיפוטי שלא נושא באחריות למילוי הארנק בשטרות כסף יכול במובן מסוים לרוקן אותו. שוב אנחנו נתקלים בתופעה של הפעלת סמכות ללא אחריות. אם רק היה כל כך תקיף, נחוש ואסרטיבי לפני שנה, אולי הוא היה היום ראש ממשלת ישראל. את כל הזעם שהצטבר הפנה יצחק הרצוג לעבר מי שאחראים לחקירתו הפלילית. קו ההגנה שלו, אם זוכרים מה מונח אצלו בסלון, לא דובי ולא יער. אנחנו לא פריירים ומבינים היטב מדוע זה קורה, ומי שעשה את זה יקבל בעיטה פוליטית שתלמד אותו לקח להרבה שנים. בישראל הם נחזים בקרנות המזבח, מבטיחים שלא יתפטרו, ואיסלנד, 48 שעות מרגע הפרסום המביך, ראש הממשלה כבר עוזב את כיסו. Mr. Prime Minister, what can you tell me about a company called Vintris? Well, it's a... Ég kann ekki einu svo át allt saman, en allt gefið upp til skatts frá upphæði. Og ég meina... ולרגל ההחלטה שלו לקצר שליש בעונשו, נזכר ברגעי השיא, ראש אפל של הנשיא השמיני משה קצב. לא מוצא חן בעיניך, אתה יכול להסתלק מפה. אתה יכול להסתלק מפה. אתה אמרת די שישה חודשים, אני לא דיברתי כלום. לא נעים לך לשמוע את האמת. לא נעים לך לשמוע את האמת. ערוץ 2. כן. לגיטימי והגיוני ואפילו בריא, זה איזשהו אינסטינקט טבעי שאנשים מרגישים לא נעים. אני אוהב מאוד להיות עם אחים שלי, אני לא חושב עם אשכנזים, ספרדים. לא, זה לא הבעיה של החפלות אם ככה. לא, אני פשוט, אין לי, לא כיף לי לשבת לחפלה עם אויב, זה ההבדל. רוח סמוטריץ' רעה מרחפת מעל חדרי הלידה במדינת ישראל, והרוח הזאת מביאה לנו הרבה לידות עקוז, שיכול להיות שסמוטריץ' הוא אחד הילודים האלה. כולנו בני אדם, כולנו נברנו בצלם, יהודים וערבים כאחד, בתור לסופר ובגני הילדים, בספסלי האוניברסיטה ובחדר היולדות. כן, דברים כדורבנות. אשתף אותך בהרהוריי. כן. קודם כל העניין עצמו. העניין עצמו מזעזע, זה ש... אתה יודע, בכל זאת, זה שהחפלות מפריעות לחוויית הילדה, זה, חוויית הלידה, זה דבר מזעזע לכשעצמו. כן. אבל לא יהיה כך. נגיד שחבר הכנסת בצלאל, אוקיי. יש לו רגשות בעניין. כן. להיות חבר כנסת בולט בימין, צעיר, מחובר ברשתות החברתיות, להכיר את השיח ולא להבין מה המשמעות? שיש משמעות איומה למה כזאת, זה לא או שהוא דביל או שהוא אלים. אלא אם זה בכוונה. ואם זה בכוונה, וזה כנראה בכוונה, זאת אלימות אמיתית. זאת לא הייתה פליטת פה, כי לא רק שהוא טיפס על העץ, הוא המשיך והמשיך וטיפס על יער שלם. לא, אבל אחר כך, וזה, ועוד ציוץ, ולהסביר שזה לא זה, והערבי הזה יהיה טרוריסט עוד 20 שנה. ובעיקר אני חושב שמשהו פספס, זה את הקטע שמחלקת ליולדות, זה בדיוק דווקא המקום פחות או יותר היחיד שעוד נשאר, שאתה אומר, אוקיי, דווקא שמח. כולם דומים ביחד. אף אחד כאן לא ידקור. כאילו, נראה לי שמחלקת יולדות אף אחד לא ידקור בקרוב. חברי, חברנו חנוך כתב את זה בעיתון, טור דומה ממש, זו חוויה של חדר לידה כזה, עם אב ערבי. עזוב, זה שבוע רע, רע לשיח, רע מאוד מאוד לשיח, זה שוב הוציא את השד הזה, שהוא מצוי במקומות מסוימים בימים וחבל. ואני מתלבט אם בנט יוצא מזה טוב, כי הוא בידל את עצמו, או שהוא יוצא, אתה יודע, הימני המתון הגדול שהגן על החיה לפני שבועיים, כן? לא נהיה זה. או שזה רע לו מאוד, כי זה מזכיר לכולם שוב את, אתה יודע, מה מתחבא מאחורי הבנט, כמו שאומרים. כן, כן. זה שאתה כל שבוע אתה צריך להתנצל על אמירה אחרת של בין המפלגה שלך לא מוציא אותך. בוא נשאל את חבר הכנסת איתן כבל, שלום לך. קודם כל אני מתנצל, שכחתי את התנ"ך של התימנים. כן, כן. יש לתימנים תנ"ך שעושים חפלות. נכון, נכון. כן, כן. כמה ילדות שלך? לא ידעתי אם הייתי יודע שסמוטריץ' יש לו אלרגיה
לחפלות הייתי מתרחק ממנו. כמה ילדות יש לך? לי יש 4 בנות. זאת אומרת, 4 לידות בבתי חולים. 4 לידות בבתי חולים, ישכבו ליד רעייתי ערביות, הסתובבו ערבים. והאמת היא, אתה יודע, זאת אומרת, וואלה, לא חשבתי על זה עד היום. עד שסמוטריץ', אתה יודע, הרי זה טוב לו כשמנקים לו בבניין של הכנסת ערבים או בכל מקום אחר, שבונים לו את הבתים בשטחים, שמטפלים בהם, מלווים אותו בכל מקום, שהרוקח או הרוקחת בראש העין או אצלו ביישוב. כן. הם אצלו ספציפית ביישוב נראה לי שלא, אבל... כן, פחות. רגע, אני אשאל לך את זה אחרת. אתה אומר נסחפתי. בדיוק. אוקיי. לא, אבל השאלה היא אחרת. תראה, מאז שיש את הרשתות החברתיות, אנחנו גילינו שזה ש-119 ח"כים מגנים מישהו, לא אומר שזה גם הפרופורציה בציבור. עכשיו אני אשאל אותך, כמה לדעתך אחוז מהאוכלוסייה הישראלית הקשיבו לסמוטריץ' ואמרו, וואלה, גבר, אומר את מה שכולם מפחדים להגיד? אתה יודע, אני אגיד את הדבר הבא. אני חושב שרוב החברה הישראלית, כולל החברה שאנחנו מגדירים אותה ימין, היא איננה סמוטריץ'. זאת אומרת, גם הדיבור סביב החברה הישראלית היא ימנית, אני סבור שהיא לקחה יותר ימינה מאשר היא ימנית בהארדקור שלה. במובן הזה, שאם זה היה כך, אז הבית היהודי היה לא רק המפלגה הגדולה ביותר בישראל, אלא היא הייתה מפלגה עוצמתית כזו שאי אפשר היה על פי השיח ברשתות. לא השיח ברשתות הוא קובע. אני אומר שסמוטריץ' קשל אפילו ברשת. הוא כל כך התלהב מעצמו, מהאמירות של עצמו, שזה כבר, איך אומרים, הייתה לו צניחת לשון. כן, נשארים באותו עולם דימויים כל הזמן. עכשיו איתן קבל, כאילו אנחנו לא בטלוויזיה, בינינו. הוא לא טיפש, הבחור הזה נבון עיניים. לגמרי. למה עשה את זה? באמת אני שואל. אני אומר לך את זה, לפעמים אתה מתמלא מעצמך. ואני חושב שהוא התמלא מעצמו. לנו בתקשורת זה לא קרה, אז אם תוכל להסביר את התופעה. לא, אני מדבר בשיא הרצינות לגביו, כי הגדרת את זה נכון. הדבר המסוכן בסמוטריץ' שהוא לא טיפש. הוא לא איזו אמירה, אמר איזו אמירה שאין לו. הוא מאלה שיודעים וחושבים היטב. לדעתי, אפילו הוא נפל בהתלהבות שלו מעצמו. אוקיי. פשוט מאוד, כך אני רואה את זה. העובדה היא שגם הוא מיד הבין לדעתי את השגיאה של עצמו, הוא ניסה לסגת, והוא כבר לקח את זה מהמקום של החפלות, כן, למקום לא... אחר. חפלות, זה למקום של שיח שמורבים בו סירים. זה לא חומוס, זה לא פה, זה לא שם. לדעתי הוא נפל הפעם ובגדול, ואני אומר את זה ככה, זה, אתה יודע מה? זה לא רחוק ממה שהוא חושב, בוא לא נטעה. אוקיי. טוב, אז אנחנו נשוב לך עוד מעט, גם על רקע אולי ההתבטאות של עוד חברת סיעתו של סמוטריץ'. גוף שיפוטי שלא נושא באחריות למילוי הארנק בשטרות כסף, יכול במובן מסוים לרוקן אותו. שוב אנחנו נתקלים בתופעה של הפעלת סמכות ללא אחריות. אמרה ארנק ושלווה חרף פוליטית ותקעה אותה בבית המשפט. אין לו לשופט, לא חרב ולא ארנק. כל שיש לו הם עצמאותו ואי תלותו. הבאתי באופן ברור את עמדתי באשר לצורך לכבד את פסיקת בגץ. אפשר לחלוק ולטעון, אבל כשבית המשפט העליון אמר את דברו, חובה על כולנו לכבד הן את פסק הדין והן את המוסד. זאת עוצמתנו. יש גורמים פוליטיים שמנסים להפיל אותנו ולהפוך את המשטרה לחלק מהקמפיינים שהם מנסים לנהל על הגב שלנו. אנחנו מכירים היטב את הדרך הזו, התמודדנו איתה בעבר, נגיב בעוצמה לכל ניסיון להפוך את המשטרה לחלק מקמפיין בחירות מכל סוג שהוא. אנחנו לא פריירים ומבינים היטב מדוע זה קורה, ומי שעשה את זה יקבל בעיטה פוליטית שתלמד אותו לקח להרבה שנים. בעיטה פוליטית שלמד אותו לא יקח. תגיד, מי העיתונאי חסר האחריות והאידיוט שהוציא את יקה זאת בשלב בדיקה? בושה, בושה וחרפה, לא לעניין. זה רדיפה בכלל של פוליטיקאים אשכנזים או ספרדים. תגיד, משהו אבל לא יושב שם על זה. כאילו פרשה, חקירות, יור אופוזיציה. העדות הכי בולטת לחומרת מצבו של הרצוג
זה שאפילו חשדות פליליים נגדו לא מצליחים לעורר כלום. ראיתי, הוא כתב את פוסט חייו, כאילו הוא כתב, העלה את הפוסט לפייסבוק, 80 לייקים אחרי 20 דקות. כאילו אתה, זה כאילו אתה משאיר פוסט התאבדות, ושבעה לייקים, כבר לא שווה... יותר מזה, זאת אומרת, יועץ תקשורת טוב היה אמור להזמין דיווח כזה, כדי לעורר קצת את העניין. חבר הכנסת איתן כבל, אז לא יודע, משהו פה לא מסתדר. הרצוג ומפלגת העבודה בכלל, ששלטון החוק לרגליהם והכל, רק יש פרשה אחת ואומרים, לא, מישהו פה מתפעל אותם, זה איזה הראל מרגלית כזה. בוא נחלק את זה לשניים. קודם כל, אני אומר בכנות, אני מצפה ומקווה ומתפלל שהצדק ייראה, ואני אומר זאת בלי טיפה ציניות. יש כאן עניין לא נעים גם להרצוג, גם למפלגת העבודה ולמחנה הציוני, והרצינות שבה הדברים אומר אותם הרצוג, כי תשמע, זה לא עניין של מה בכך. ואני לא מקל ראש בנקודה הזו. יחד עם זאת, אין כאן עניין של האמירה מי זה שהוציא את הדברים, במשמעות של אסור שהצדק, או למה הוצאנו למען השם את הדברים. כן. כי אם דברים נעשו, הם צריכים להיבדק ולהחקר, ושהדברים, כפי שאמרתי, גם יראו בצורה... כן, אבל פוליטית הוא טוען טענה שנשמע די מופרך. זאת אומרת, תמיד לפני בחירות יש חקירות, והכל נשמע הגיוני עד שאתה נזכר שאין בחירות. אני רוצה לומר כך, זה בכלל מנקודת המבט שלי, אני לא שופט אותו. אני גם לא מציע לשפוט אותו. הוא גם אומר את הדברים בצורה, הוא מסתכל למציאות בעיניים, ביושרה. אבל הוא מאוד נסער, מאוד מאוד נסער. תשמע, אני רוצה להודיע לך, שכל אחד שיקבל הודעה מן הסוג הזה, אתה יודע, אני אומר את זה כך, רק הנוכלים האמיתיים לא מסתכלים לאחור. זאת אומרת, הוא בן אדם שחש פגוע באמת, אני משוחח איתו, הוא במידה רבה מרגיש נעליו מהסיטואציה הזאת. תשמע, זה לגיטימי, אנושי, בוודאי, בוודאי. מאיפה צץ העניין של הראל מרגלית, אני לא מצליח להבין. מה הוא באמת חושב? עזוב שמות, הוא ישים מישהו מפלגת העבודה, בסדר? נניח התכוון להראל מרגלית. באיזה עולם כאילו מדומיין, איזה חבר כנסת או קלוגפט כזה יכול להציד חקירות משטרה? תראה, אין לי באמת, אתה יודע, מה שאני לא יודע לענות, אינני יודע לענות. אולי הוא אמר את זה בסערת נפש, בסערת רגשות. אני לא חושב שזה הסיפור הגדול. הסיפור הגדול, מה תהיה תוצאת החקירה פעם אחת, כמה זמן היא... נגיד שזה יסתיים בטוב, איתן גבל, זה זורק זרקור הגמומי מאוד אל עבר הפינה הזאת של מנהיגות מפלגת העבודה. לא בא לכם יושב ראש? משהו כזה טוב. אתה יודע, כזה רצים, הולכים לבחירות. אתה יודע, גם בא לי ראש ממשלה, וגם בא לי ראשי מפלגות, ואפשר, אתה יודע, אני אומר את זה כך, יצחק הרצוג, אתה יודע, אפשר להגיד עליו הרבה דברים, כבר נאמרו עליו דברים, גם ברגע הזה נאמרים עליו דברים, כאן באולפן, אבל אני רוצה להזכיר לכם. לא, עם כל הכבוד והאהבה, אבל אתה יודע, אגרוף הברזל של האופוזיציה, בוא נראה אותו, יאללה. תשמע, אני רוצה לקוות, ואני רוצה לצפות, שהוא ידע לעלות לעמדת התקפה לכשיצא מתוך התהליך הזה. הוא הוביל אותנו ל-24 מנדטים, אני רוצה להזכיר לכם, ואתה בעיקר עמית יודע שמאז 96 היינו כל הזמן רק במגמת ירידה. זה דבר שאי אפשר לבחוק, רק שנה עברה. ואני רוצה להזכיר לכם שנתניהו, אחרי קדנציה שלמה, הצליח לעשות את המעשה הגדול שלו בשבוע האחרון. מה שאני אומר, מה שאני מנסה לומר, לא שאני לא מכיר את המציאות, לא שאני מתעלם ממנו, כן, אבל... לא שאני מנסה לטשטש אותה. אבל עוד מאוחר להגיד נואש, אבל... זה מה שאתה אומר. אבל אני אומר, זה עדיין מוקדם... אוקיי, אבל הנה, קם ממש. לך, בוא תראה את המנהיג שקם לכם השבוע, הנה. לדחות את הפריימריז בשנתיים, זה להכניס את המפלגה לפריזר, ולתת לנתניהו את המפתחות של המדינה. מה שהורס את המחנה הציוני, זה זה שכל יום מגיע אין מישהו ממפלגת העבודה, עם העניינים האישיים שלו, אני נותן לך בזאת ארכה של 14 יום לצורך השלמת הרכבת הממשלה. אנחנו התקדמנו ואנחנו בדרך להקמת ממשלה, אבל דרוש לי זמן נוסף על מנת שהיא תהיה יציבה ולהגיע להסכמות בדברים השונים שהם חשובים
כדי שנעמוד בכל האתגרים שעומדים בפני מדינת ישראל. אנחנו לא נאפשר לליכוד לרמוס את העקרונות שחשובים לנו ולכלל עם ישראל, ולתת באופן חד צדדי את תיק הדתות לש"ס. התרוצצו שמועות על כך שלכאורה יש התחייבות של ראש הממשלה לשר בנט, שהוא יהיה שר הביטחון הבא, כמובן במידה ואנחנו מנצחים, והדברים האלה הוא חשוב על ידי ראש הממשלה. טוב, אז נתניהו אחרי שנה ממשיך לבנות את הקואליציה, כי אומר היום משה כחלון, היו מגעים לאחדות עם הרצוג, מה אתה שומע בסוגיה? הרי לא יעלה על דעת ששר האוצר ישקר. תשמע, אם היה, אם היו מגעים אמיתיים, רציניים, אמית, אז קודם כל היית יודע. דבר שני, אני יכול לומר לך, אם היו באמת מגעים רציניים, כנראה כחלון לא היה אומר את אשר אמר היום. לא, אבל הוא אומר משהו יותר מזה, הוא אומר היה, עכשיו זה כבר לא רציני, כי יש את החקירה. כלום. אני לא אומר שלא היה כלום, לא היה שיח מעבר למה שאתה כבר יודע, לא היה בזה דבר וחצי דבר לכדי אפילו קרוב להבשלה. אני אומר זאת בביטחון מלא. אני אומר זאת מתוך ידיעה של כל אשר התרחש. אין כאן, זאת אומרת, זה אפילו, האמת לא נעים לי להגיד, זה אפילו מביך, אתה יודע, זה בסדר. אנחנו נכנסים לתקופה של עונת טיפה למלפונים, אבל באמת אומר לכם, עם יד על הלב, לא היה שום דבר אמיתי שאפשר לרוץ ולספר עליו. אז אתה יודע, רק לסיום אני רוצה לשאול אותך, יש שתי גישות בעניין הזה, אני תמיד פוגש אותם כאן, בקשר לקואליציית 61. כל האנשים בחוץ אומרים זאת קואליציה חלשה ואומללה, כל האנשים בבית הזה, בפוליטיקה, יודעים שזו הקואליציה החזקה ביותר בעולם. נכון. מה דעתך אתה? תראה, פה אני אומר את זה ככה, גודלה של הקואליציה ממש לא קובע. בנקודה הזו, מה ש... גורם לה להיות חזקה, זה הרצון שלה לשרוד. ונכון לרגע הזה, אין שום גורם בתוך הקואליציה שיש לו מחשבה. אפילו, אני אומר, כל מחשבה אחרת מבחינת הקואליציה הזו יכולה להיות מחשבה אובדנית. ואנשים, נכון, שלעיתים בלי לדעת, הם מאבדים את עצמם לדעת. אבל זה לא הקייס. אבל זה לא... ועוד דבר אחד שמוסכמה שכדאי לנפץ. כן, שהבעיה אף פעם לא אופוזיציה, לא אופוזיציה מפילה ממשלות, לא קרה ולא קורה. יתרה מכך, אני רוצה רק לומר, הבעיה הגדולה של הממשלה הזאת היא משילות. כן. היא פשוט, היא שורדת, היא לא מושלת. כן. וזה כבר דיון אחר לגמרי. טוב, איתן כבל, תודה רבה לך. תודה לכם. לפי זה ניפגש גם ב-2017 ו-2018. אבל ראינו את הנשיא העשירי. בינתיים נדחתה בקשתו של הנשיא השמיני. כן, נכון, עשירי בסמך. וא', בוא נזכר ברגעים הגדולים. מדינת ישראל מוציאים היום אדם להורג על סמך התרשמויות, בלי עדויות מזמן אמת, בלי ראיות, קברתם אדם חי. לא מוצא חן בעיניך, אתה יכול להסתלק מפה. אתה יכול להסתלק מפה. אתה אמרת די 6 חודשים, אני לא דיברתי כלום. לא נעים לך לשמוע את האמת. לא נעים לך לשמוע את האמת. ערוץ 2. כן, אני אסתדר. גדעון לוי, בוקר טוב גדעון. בוקר טוב, שמח לראות אותך פה גדעון. שמח, בוקר טוב גדעון. אתה היחידי שמגיע לך בוקר טוב מיוחד הבוקר. הפכתי, אני ויפה, לאלי נדלן. הערתי את יפה, היא כבר ישנה, ואמרתי לה, יפה, איך לא גילינו את זה עד היום? בואי, בוא נתחיל לראות. התחלנו לבדוק, לעבור על כל מה שהיה בתקשורת, ואולי פספסנו משהו. אז אחרי הרבה בירור עם יפה, אשתי היקרה, גילינו שיש לנו דירה אחת. אחת, זהו. ועוד בית נופש, אבל מי מאיתנו אין לו בית נופש? המשפחה גדלה, ובכל זאת, סוף סוף, כן, תשמע, בעידן של תצלומי אוויר, מי בונה בית חשוף לשמיים? אני שואל, באמת. לא ברור, לא ברור, אבל במיוחד בעידן הזה, שבו יש רשתות חברתיות, מי לאנשים מפלגת העבודה שאומרים דרעי צריך להתפטר, אבל הרצוג לא? אני לא מכיר את הפרטים של הבדיקה, אבל אני מכיר את בוז'י. אני חושב שבוז'י הוא איש ישר. אני חושב שבוז'י לא יכול להסתבך בפרטים כאלה, ואני בהחלט מסכים שצריך לתת לרשויות לעשות עבודתן, אבל אנחנו צריכים לעשות הכל לחזק יושב ראש מפלגה בשעה כזו. הוא צריך להתפטר מתפקידו? לא. ועל מה? הוא אין לו שום תפקיד ממלכתי. לא? להיות יושב ראש אופוזיציה זה לא תפקיד ממלכתי? תראי, קודם כל אני רוצה לחכות לשלב הזה, כי אני האמת מעריך שלא תהיה פה חקירה פלילית, אבל אני מעריך כך. טוב, זה עמית, על זה יש כבר את הבדיחה על החמות הזאת שאומרת
הקלה שלי, קלפת מחשפה, הוא עושה הכל, הוא מנקה, הוא מבשל, הוא קונה. הבת שלי, לעומת זאת, התחתנה עם פשוט בחור זהב, הוא מנקה, הוא מבשל, הוא עושה הכל. זה פחות או יותר הסיפור הזה, למרות שיש להבדיל מבדיקה לבין חקירה פלילית, כמובן, בלי לפגוע בזכויות ולכאורה וכל זה. אבל, כאילו בעיתוי מושלם, כדי להראות לנו איך עושים את זה נכון, האמת לא באמת נכון, אבל סתם אנחנו אוהבים להגיד, תראו את איסלנד, אז תראו את איסלנד, פנמה, אתה זוכר את המסמכי הבנק, כן, פנמה, כן, כן, שמסתבר שהעולם הוא עבריין. אז בסוף הוא התפטר ראש של איסלנד, אבל תראה את הרעיון הבלתי נשכח הבא. Mr. Prime Minister, what can you tell me about a company called Vintris? Well, it's a... Ég kann ekki einu sátt allt saman, nei. En allt gefið upp til skatts frá upphæði. En hvað eignir við í félag? Hvað eignir við í félag? Ég meina, þú byrðir ekki... Nei, þú byrðir ekki... Við vitum það að Vintris er kröfuhaf, var kröfuhafi og er kröfuhafi í fötnubökkum. Já, þú ert að spyrja mig hluti sem ég er ekki einu sem búin að kynna mér. Þú platar mig í viðtal og... Þú seldir þinn hluti í félaginu fyrir $1. Nei. Veitir, þú ert að spyrja mig um einhverju tóma vitlisur. גם הצילום של הנטישה הוא בזה. עכשיו תשמע, אני לא יודע איך רואים באיסלנדית את השם של ראש הממשלה, זה סיגמונדור דוביד גולוגסון. דוביד זה נשמע בכלל משהו מבני בו. אבל איך אומרים באיסלנדית, הוא זכאי. האמת זה מאוד מלודי, הוא זכר הרבה יותר משזכרתי. לגמרי, הוא תפס מאוד חזק. נדמה לי שעכשיו הוא הודיע ש... שזהו, הוא רוצה להתגרש מדרי. הוא כבר לא אגב, אתה יודע למה הוא רוצה להתגרש? הוא אמר, אני רוצה להתגרש מדרי. טוב, כמובן, אתה יודע. תראה, הסכם חלוקת רכוש מאוד מאוד נדיר. אבל אם כבר מדברים על עבריינים מורשעים, אז שמעון גפסו הולך אל הכלא. לאור שהתקבל, אחרי זיכוי. זמן טוב להיזכר בדיון מיוחד שכינסה עבורו אחת יושבת ראש ועדת הפנים, מירי רגב. אני נמצאת פה בושה לך. מה קרה? מותר רק לא להגיד כושר לנהל את הדיון. אני מבקשת ממך לנהל את הדיון לפי עקרונות הצדק הטבעי ולא לפי האג'נדה הפוליטית שלך. סדרה, תוציא את תמר שתשתה מים, תשטוף פנים ותחזור. אני קוראת לך בפעם השנייה לפני שאני מוציאה אותך. סליחה? אני יכולה להוציא את כל מי שמוציאה לי. תוציא אותו בבקשה בחזרה. אני לא רוצה אותו בדיון. את מבזה את הכנסת עם הדיון הזה. את נותנת במה לעבריינים בפוטנציה, במקום שזה יהיה בית מחוקקים, זה הבית שנותן חסות ומחסה ואכסניה לעבריינים. תוציא אותו בבקשה. תודה. טוב, בסוף באמת הלך לכלא. בכלל, אבל כל הדינמיקה הזאת של, אתה יודע, הוא מצייץ, ואז כמה שערה, ששערה זה שם קוד, כאילו מכמה ציוצי תגובה זה הופך לשערה? זהו, זאת השאלה, האם יש מדדים מדויקים? אני שואל את עצמי, האם זה היום יותר קל לשערה להתפתח? כי יש יותר מידע שלו. התשובה היא, חצאי שניות, לא, זה לא מדובר על דקות כבר. אגב, מתי אתה רואה באמת שערה? נניח, פרשת החייל מחברון היא באמת שערה, לאן שלא הלכת, שמעת אנשים מדברים על זה. פרשת סמוטרית, לא משנה, בלי לחוות עמדה ערכית, ופרשת שערת הילד שקד, ושערת זוהר בלול, לא. לא, יש, קודם כל יש הבדלה, יש כאן, יש לנו את ג'אנר מישהו אמר, ואת ג'אנר מישהו עשה. אוקיי. כל הסיפור הזה של סמוטריץ' נקודותיים, של מישהו נקודותיים, אמר זה פחות. זה מחזיק יום וחצי, בדרך כלל, אלא אם כן זה ראש ממשלה שאמר, תביא לי שוחד במעטפות. מסרתי סודות אטום של ישראל. ויש את המישהו עשה, מישהו עשה מחזיק 3 ימים. כן. אבל העניין הוא גם שאתה קובע את מידת העניין שלך לפי הסביבה שלך, שפעם היא הייתה סביבה מציאותית. נכון. היום היא סביבה ברשת. נכון. אני בקבוצת וואטסאפ, שמהבוקר הדיון היחיד שם זה מי מנחה את חידון התנ"ך. חידון התנ"ך, ודאי. מהבוקר. עוד סערה. עכשיו כן, אתה יודע, הרוחב של הידיעה הזאת, גיא זוארץ, עם כל הכבוד, אתה יודע, על התנ"ך לא דיברו כל כך הרבה. 8%. אתה יודע, המקבילה של זה זה מי ינחה את צינור לילה ביום שלישי עוד שבועיים. כן, לגמרי. זה הרייטינג, זה המקבילה של הרייטינג, מה קרה? אפילו לא תישרדות, אתה מבין. כן, בדיוק, נכון. אז הסיפור, אבל מבחינתי, זה חתיכת נושא. מסתבר שככה העולם עובד, וזה עוד רמה שבה הרשת מנהלת את חיינו, ובאמת, זה השתלטה עליהם לגמרי, השתלטה פשוט לגמרי. וכל פרשה גם מנופחת מעבר לה, זה כמו האריזות שי האלה שמוסיפים להם את הצלופן ואת הפצפצים האלה, כל הניילונים, והקונפטי, זה.
זה הסיפור. בסוף אתה פותח, רואה איזה שני חטיפים, זה... זה העניין. טוב, אז עכשיו אנחנו נסיים, ופשוט נמהר לכתוב... נמהר לכתוב, וזאת הוואטסאפ, אתם לנו גיא זוארץ. תודה רבה לכם. תודה לכם. תודה, קובי. בקיצור, גיא זוארץ.